אנחנו חברים ואנחנו בסרטון חדש והיום יש את נועה, תגיד שלום. שלום חברים. ואת לירוי. שלום חברים. ואנחנו משחקים בלגו גיבורי על, ועוד מעט תהיה משהו מאוד מפחיד. זה לא עכשיו, אין סטנלי, זה לא עכשיו, אבל זה יהיה עוד מעט, אוקיי? משהו די מפחיד. עם הדמות שאתם עכשיו תראו, אוקיי? אבל זה לא יהיה עכשיו, אלא טיפונת מאוחר יותר. אוקיי? תשברו את הדבר הזה מהר, לפני שזה ימחוץ אתכם. תרכיבו את זה, מהר. תרכיב, תרכיב. נו, מהר. תרכיבו. איפה תעלו עכשיו? תבואו נרכיב. עם הדמות הזאת עוד מעט תהיה משהו מאוד מפחיד, אוקיי? אני מבטיח לכם. אז מי שרוצה שאו שידלג על החלק הזה שאני אגיד, או שאם אתם לא מפחדים אז תראו את זה, אוקיי? תלחמו בחייזרים האלה. בוא לראות, בוא מהר, יש לי משהו להגיד לך. מה? לכם? כן, אני צריכה מלא, יש לי מלא אנשים. לראות, אתה כל הזמן נופל, תישאר שם. רגע לראות, אתה צריך לעשות משהו ממש חשוב. תלך לשעה, כן נועה, תלכי לזה. כן. איקס. איקס, כן. יאללה, תמשיכו. זה חשוב מאוד לעשות את זה. לא, תלכו ישר. יש שם משימה. לא, ישר. כשאני אומר ישר, אז ישר. והנה, ספיידרמן, יש לך משימה. עיגול גם. כל הכבוד, ויש שמישהו ימשוך את זה, או ספיידרמן, או הוויקי, הוויקי. שזה ככה קוראים לה עם החץ בקשת. אני יודע... נו, לירוי. די, לירוי, די רזוז. תעשה את זה כבר, נו. יפה. כל הכבוד. אוקיי, יאללה, תמשיכו למעלה. לירוי, נו. נו, תמשיכי את. לא, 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 לאן תולכת? תלכי בסולם למעלה. שמישהו יביא את החץ בקשת לשם. חברים, חזרנו, עוד מעט כבר יהיה הקטע המפחיד הזה. אוקיי, לירוי, תמשיכי ישר. לא, ישר, ישר פשוט. אבל לא, ישר. ישר? כן. הנה, קטע מפחיד. אין כלום, תהיה בשקט. תראו את הקטע מפחיד. ו? אתם ראיתם את זה? אני אפילו ניבל מזה, כשהייתי קטן, הייתי משחק במשחק הזה והייתי ניבל. עכשיו אני לא. אוקיי, אז זה הסרטון להיום. אנחנו עוד נמשיך, אוקיי? ויאללה ביי!